בבקשה, אדוני. כבוד היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, כמה זמן יש לי לרשותי? ללא הגבלה. ללא הגבלה. אני מיד איתכם. בוקר טוב. אני חושב שאנחנו פה בתוך בתוך הכנסת הזאת מאוד כדאי שנפעל פחות כדי לעודד היסטריה, אגם שזה מאוד משרת, אני מבין שזה משרת צד פוליטי מסוים, ומאוד כדאי שנפעל להרגעת הרוחות. הגיע אליי זה הרגע סקר של פוליטיקה לאב, זלו עליו 30,000 איש. 40% מהציבור, מרביתם אנשי המחנה במחנה הלאומי, תומכים ברפורמה ללא שום קשר בהידברות. עוד 30% תומכים עם הידברות, והיתר מתנגדים. זאת אומרת, לרפורמה הזו יש קונסנזוס לאומי רחב. קונסנזוס לאומי... חבר הכנסת שוסטר, אתה דיברת בלי הפרעה בכלל. קונסנזוס לאומי רחב. לפני שאני אתייחס לרכיב אחד, אני חושב שאנחנו לא יכולים להתעלם מההיבט הסוציולוגי שמלווה את האירועים. אני עוקב אחרי כל מיני מכתבי מחאה, ואנחנו רואים שלצערנו זה מגיע מכיוונים מאוד מסוימים. מאזורי חיוג מאוד ספציפיים. ובאמת לאורך השנים התהוותה כאן עילית שהתרגלה שמגיע לה יותר. ואני חושב שהדבר הזה הוא דבר פסול. אנחנו רואים שיש יחס אחר לחסימות כבישים כשמדובר בהתנתקות, ואז זה בסדר להפעיל אלימות, נכון אורנה? ואז זה בסדר לזרוק נערות בנות 14 למעצר, ואז, ואיך אמר ראש המפלגה שלך, אלה אנשים אחרים. את ערה לכמה פטרונות, כמה פטרונות יש בביטוי אנשים אחרים, וזה מזכיר לי את האמירה שלו. עמד כאן יאיר לפיד אז כשהוקמה ממשלת השינוי, אמר, אנחנו אנשים נורמליים. יש אנשים נורמליים, אנשי יש עתיד, ויש, אני, זה לא טענות שלי, זה טענות של יאיר לפיד. יש אנשים נורמליים, ויש אנשים אחרים. הציבור המסורתי, אנשים אחרים. ציבור הדתי-לאומי, אנשים אחרים. זה דברים של ראש המפלגה שלך. אין לי אלא להציע על הדברים האלה. זה נאמר. חברי הכנסת. זה נאמר לפני 48 שעות. חברי הכנסת. אני... חברי הכנסת. תגלו את אותה המידה של סובלנות. אני רוצה לומר... בצד השני אני אומר, הקריאות... חבר הכנסת נאור שירי. אני חושב שאתה יכול לכבד את עצמך. ואל תצעק. ואל תרים את הקול. אני גם מברך על החלטות ועדת האתיקה. לגבי חלק מהיושבים פה, וחושב שאנחנו כולנו יכולים להיות קצת יותר מנשים וקצת יותר רגועים באיך שמתבטאים. עכשיו, אני בא ואומר עוד פעם, האמירות האלה, גם אם הן נאמרות במתק שפתיים, אנשים אחרים ואנשים נורמליים, זה אמירות מאוד מאוד בעייתיות בעומק האירוע. ואמרתי שוב, אני חושב שיש היבטים סוציולוגיים שאי אפשר להתעלם מהם, ואי אפשר להתעלם מהעובדה שמכתבים האלה, מכתבי המחאה, מגיעים מאזורים מאוד מסוימים בחברה. אני חושב שהדבר הזה מדאיג, שהדבר הזה מטריד. ועכשיו, עוד כמה הערות. אחד, זה, אני מצטט רק את, מצטט את יאיר לפיד, כן, אני מזכיר לך. אני מצטט את יאיר לפיד. חברת הכנסת נאור שירי, קריאה ראשונה. אבל נגיד ככה. אנרכיסטים, טרוריסטים. חברת הכנסת אורנה ברביבאי וחברת הכנסת... אני אדבר רגע על אנרכיסטים. מרבית המפגינים הם לא אנרכיסטים. הם אנשים טובים. יש לי גם חברי משפחה שהולכים להפגין. יש לי חברים מהצבא. מהאקדמיה, אני לא רואה במפגינים אנרכיסטים כמכלול, אבל יש בתוכם אנשים שבוחרים לחסום את נתיבי איילון, וזו פעולה אנרכיסטית. זאת פעולה אנרכיסטית. זאת פעולה אנרכיסטית. זאת, נכון, גם לשרוף כפר זו פעולה אנרכיסטית, אני מסכים איתך. אבל צריך...
אבל אני אומר, נכון? נכון, אנרכיסט זה אנרכיסט זה אנרכיסט, ומי שקורא, מי שבסופו של דבר מגבה פעילות כזאת, אז הוא גם מגבה אנרכיזם, והדבר הזה הוא פסול. עכשיו... אני אומר, מי שלוקח את החוק לידיים הוא אנרכיסט. זאת ההגדרה היבשה. האם כל המפגינים הם אנרכיסטים? התשובה היא לא. האמת רחוק מכך. האם יש בתוכם כמה עשרות, אולי אפילו כמה מאות, שבוחרים לחסום צירי תנועה מרכזיים? כן. ולכן לגבי אותם אנשים, הם מפרי חוק, ועל שכן, הם אנרכיסטים. זה הכל. עכשיו, אתם יכולים לגבות את זה. חברי הכנסת, אני לא רוצה להתחיל לגבות את זה. הזינו לחברי הכנסת מהאופוזיציה ברוב קשב. אתם יכולים לגבות את זה. חבר הכנסת שיקלי, השר שיקלי. הזינו ברוב קשב, כמעט ללא הפרעות. בואו, תגלו מידה של סובלנות. האמינו לי, גם הדברים שאמרתם כאן, לא כולם הסכימו איתם. אז לא חייבים להסכים, אבל לא להפריע. בבקשה, השר שיקלי. אני רוצה להסביר לכם רגע, מה העניין עם מערכת המשפט? ולמה יש לנו כל כך הרבה ביקורת? וסלחו לי שאני חוזר בזמן, כמעט שנה אחורה, כן? למאי שעבר, לשבוע מאוד קשה עם שלושה פיגועים, אחד בבאר שבע, אחד בחדרה, אחד בבני ברק, שנרצחו בהם 11 אזרחים. עכשיו, אני לא בא עכשיו לומר, אני לא מדבר על זה שהיה טרור, לא היה טרור, אני מדבר על עניין משפטי, תשימו לב. בשלושת הפיגועים האלה, גם בחדרה, גם בבאר שבע וגם בבני ברק, מערכת הביטחון, בהובלת שירות ביטחון כללי, הצליחה לשים את ידה על המחבלים, מבעוד מועד. כולם היו אצלנו. אלא שמערכת המשפט עשתה הנחות סוף עונה לכל שלושת המחבלים, והתייחסה אליהם כאל נוער בסיכון. הפרקליטות לא דרשה ענישה מקסימלית, והשופטים בחרו באופן גורף להקל ולהתחשב. בואו נעבור אחד-אחד. פיגוע בבאר שבע. מוחמד אבו אלקיען, תושב חורה, רצח בדקירות סכין 4 אזרחים. במרכזה של העיר באר שבע, דורית יחבס, לורה יצחק, הרב מחבד, עוד אדם מבוגר. אחד הפיגועים היותר קשים שראינו. אלקיען הקים בעבר חוליה שתכננה להצטרף לדאש. הוא נדון ל4 שנות מאסר ושוחרר מהכלא בשנת 2019. הנימוק של השופטים, הנאשם מורה במקצועו, מאוד רלוונטי, מוערך ומכובד בקהילתו, נטל אחריות על מעשיו והביע חרטה כנה. כן, משל היה מדובר בילד שובב בכיתה ו'3 שהביע חרטה. טוב שלא נתנו לו לכתוב 100 פעמים על הלוח, לא תרצח. אחיו, אקרם אבו אלקיען, גם הוא ביקש להצטרף לשורות הארגון, ובגזר דינו קבע השופט המחוזי אליהו ביטן, אין להקל ראש במעשה תמיכה של תושב ישראל בארגון כמו דאש, להזכירכם, אולי ארגון הטרור הכי ברברי ומעוות שקם בעולם בשנים האחרונות. יחד עם זאת, חשוב לשמור על פרופורציות ולא להגזים. אקרם נידון לחצי שנת מאסר על תנאי. בסדר, זה לא שהוא השליך נעל על שופטת, כן? סך הכל רצה להצטרף לדאש. הלאה, בואו נעבור לחדרה. אברהים אגבריה, תושב אום אל-פחם, טס לטורקיה, נעצר רגע לפני שעלה על טיסה לסוריה במטרה להצטרף לארגון דאש. פה לא מדובר בכוונה תיאורטית, אלא בפעולה ממשית, הוא עוד רגע היה שם. זה לא הרשים את מערכת המשפט. הפרקליטות דרשה 2-3 שנות מאסר, שופט בית משפט שלום בחדרה, יהוד קפלן, החליט לצאת לארג' לגלות חמלה ורגישות. הנימוקים, גיל צעיר, חרטה והיותו בן למשפחה נורמטיבית. העונש על חבירה, ניסיון חבירה לארגון טרור דאש, 18 חודשי מאסר בלבד, כן? אני מזכיר לכולכם, כל אחד מהאנשים האלה שהשתחרר, הלך ורצח אזרחים. אחרון חביב, בני ברק. דייך אמר שירה למוות ב5 אנשים בבני ברק. יצר קשר ב-2011 עם פעיל של הג'יהאד האיסלאמי, אוקיי? גם הוא נשפט, גם הוא ישב בכלא. אמר השופט, רסן סמזר שגוג, התרשמתי שהנאשם מגיע ממשפחה נורמטיבית. שוב זה חוזר על עצמו, הרקע המשפחתי הנורמטיבי. אביו יפעל לשקמו ויפקחו עליו. מה זה פיקוח? חבל על הזמן. תראו,
במדינת ישראל נוצר פער בלתי נתפס בין תפיסות העם, הריבון, להזכירכם, לגבי החוק, לבין העמדות שמציגה מערכת אכיפת החוק. העם מבקש לראות הרתעה, ענישה חמורה, אבל מערכת אכיפת החוק מתקשה להרשיע, להרתיע, והתוצאה היא תחושת רפיון וחוסר אונים. חיי אדם, ביטחון אישי, זו עוד סיבה אחת מאלף לצורך ברפורמה, כי חשוב לנו למנות שופטים שיש להם זיהוי עם ערכים שהם לא רק ערכים פרוגרסיביים, לא רק ערכים ליברליים, אלא גם ערכים שהם ערכים לאומיים. עד כאן דבריי, תודה.